זה דמו נחמד למיוזיק גיים של דראמס, שאנחנו בעצם תופסים איך היוזר זז. ואפשר לרקוד כמובן ולשים עוד מוזיקה אם רוצים מסביב. מה שאני אראה עכשיו זה למעשה את המנוע של החברה, שזה למעשה מודל תלת ממדי שעוקב אחרי הגוף שלי, בריל טיים ובתלת ממד, מאפשר בעצם למחשב לדעת מה הבן אדם עושה. זאת אומרת, זה בעצם המנוע של החברה. Real Time 3D Motion Capture, אנחנו משתמשים במצלמה אחת פשוטה, דו-ממדית, ובעצם עצם זה שהמחשב יודע איך הבן אדם זז ומה הוא עושה מול המצלמה, מאפשר לאדם להפעיל את המחשב, כי אפשר להגדיר כל מיני פקודות מחשב על פי תנועות גוף, על פי לחיצות וכו'. זה בעצם הייחודיות של החברה, העובדה שאנחנו רוצים בתוכנה בלבד ולהשתמש במצלמה פשוטה ורגילה כדי להפיק מידע תלת-ממדי ועקיבה אחרי גוף של בן אדם. אפשר לעבוד כמה שחקנים ביחד, ולמעשה מאותו רגע והלאה אנחנו לא צריכים להשתמש בכל מיני דברים שצריך להחזיק בידיים, או צבעים, או מצלמות תלת-ממדיות. אנחנו משתמשים במצלמה פשוטה ורגילה כדי לעקוב בצורה תלת-ממדית אחרי יוזר. זהו בעצם. זה ממשק גרפי שמאפשר לאנשים שהם גם לא מפתחים לבחור פוזיציות של גוף פשוטות על ידי לחיצה, ולהגדיר אירועי עכבר, מקלדת וג'ויסטיק להם. זאת אומרת, בצורה מאוד מאוד פשוטה ובעניין של כמה שניות, למעשה אפשר להגדיר פרופיל למשחק. למשל, יד שמאלה אפשר להגדיר שזה יהיה לפט במקלדת, ויד ימינה בצורה כזאת יכול להיות רייט במקלדת. אם אני אקח את הפנים קדימה זה יהיה פורוורד. אני פשוט תפתח פה את זה שאפשר לראות מה הגדרנו. תוכלי גם לראות, אופה, הנה זה גדול. אוקיי. עכשיו, כל פעם בעצם שאני אעשה את תנועת הגוף שהגדרנו, אתה לא זוכר מה הגדרנו? הנה, הגדרנו יד ישרה שמאלה, זה עושה left, והגדרנו יד מקופלת ימינה, זה עושה right. בעצם אנחנו תופסים תנועת גוף, דבר כזה, דבר כזה, דבר כזה, דבר כזה. אנחנו בעצם תופסים את פוזיציית הגוף של המשתמש, מאפשרים, נכון, מאפשרים להגדיר אירועים של עכבר, מקלדת וג'ויסטיק לפוזיציה הזו, ובעצם היכולת הזו, עכשיו אנחנו בעצם יכולים להפעיל אפליקציות במקביל לאפליקציה שלנו. משחק מטוס מהאינטרנט, ובעצם תנועות הגוף שלי עכשיו מפעילות את המטוס, ימינה ושמאלה, ברגישות קטנה או גדולה, יד קדימה זה יורה, אני יכול ללכת קדימה והמטוס ירד, אלך אחורה, המטוס יעלה, ואופה. עכשיו אפשר לחפש מטוסים. רגע. והנה מטוסים, אפשר לראות. והורדתי, וואי, הורדתי שניים. זה היה באמת מרשים. אני בדרך כלל לא מוריד אף אחד פשוט. הופה, כל הכבוד. קיבלתם עוד גמר יפה, נראה.